מה אתם הייתם עושים אם באמצע היום אתם מקבלים הודעה מחבר, היום ב-6 אצלי לאנבוקסינג, מלא סימני קריאה ותמונה של קופסה בצד. אני מקווה בשבילכם שהייתם מתנהגים כמוני. אז קפצתי לחברי היקר אלון, שהתחדש ברתך קמפי מיני ארק 180 איבו. אני הולך להשתעשע איתה קצת, ואתם שימו עוקב ותישארו מעודכנים לסקירה שתעלה ממש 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 בקרוב.